שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת אחרי מות. בפרשה שלנו אנחנו שומעים וקוראים מה קרה עם בני אהרון לאחר פטירתם. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. שני בני אהרון כזכור לנו הקריבו אש זרה ובעקבות כך מתו שם במשכן פנימה. ובעקבות כך הקדוש ברוך הוא יש לו אזהרה מיוחדת אל בני אהרון הנותרים, אל אהרון עצמו. ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון. ומדוע אני מזהיר אותו, ולא ימות כדרך שמתו בניו, כי בענן אראה על הכפורת. רש"י מסביר, לפי שגילוי שכינתי שם, ייזהר שלא ירגיל לבוא. זה מקום שיש בו קדושה, זה מקום ששם הקדוש ברוך הוא נמצא. אל תתרגל יותר מדי להיכנס לשם. אהרון, אהרון הכהן ענק שבענקים. אהרון הכהן היה נכנס לפני ולפנים, וכאשר הוא היה נכנס לתוך קודש הקודשים, לפני כן שבעה ימים של פרישות, שבעה ימים של קדושה, של התעלות, של התרוממות. ולאחר מכן הוא מוזהר, אל יבוא בכל עת אל הקודש. תיזהר. מה קרה? גילוי שכינתי שם. גילוי שכינתי שם. שלא ירגיל לבוא. ואז מה יקרה אם ירגיל לבוא? שימו לב ליסוד שלומד מכאן גאון המוסר רב חיים שמולביץ. הצרה הגדולה ביותר של האדם בכל תחומי החיים היא ההרגל. הוא ההרגל. הצרה הגדולה ביותר זה שאדם מתרגל, וההתרגלות היא צרה בכל תחום. יש דברים שיש בזה תועלת, אבל אני מתכוון בתחומים שבהם זה בעייתי, אז זו באמת צרה צרורה. אדם נמצא ברגע מרגש, מרומם, הוא נמצא בהתרוממות. אבל אם הוא יחווה את הרגע הזה שוב ושוב ושוב, זה כבר לא ידבר אליו, הוא כבר לא יתרגש מזה, זה כבר לא ישפיע עליו מאומה. אנחנו יכולים להיות בבית חולים, לשמוע אישה יולדת, צועקת, והלב שלך מחסיר פעימה, לבך איתה, ואתה רואה את האחות מסיימת להכין את הקוסטי. אבל בסדר, שום דבר לא יגע, אל תדאג, התינוק לא יוצא בלעדינו, זה בסדר, אנחנו, זה בסדר, העניינים בשליטה. איזה כהות חושים, זה לא כהות חושים, גם אתה היית מתנהג אותו דבר. כוח ההרגל לחבות כל זיק של התעוררות, פעם ראשונה אתה מתפעל, שמעת מישהו זועק, שמעת, כל כך הרבה פעמים הם רואים את זה, הם שומעים את זה, הם חווים את זה, הם כבר לא מתפעלים, הם כבר לא מתרגשים. אומרים לאהרון, אהרון אתה תיכנס לקודש שוב ושוב ושוב, זה כבר לא ישפיע עליך, אתה כבר לא תתרגש, אתה כבר לא תתפעל מכך. כאשר היו הולכים לבית המקדש, מובא שהיו נכנסים בשער צפון ויוצאים בשער דרום. נכנסים בשער דרום ויוצאים בשער צפון. למה? למה שלא ניכנס ונצא דרך אותו השער? למה צריך להיכנס מכאן ולצאת משם? התשובה היא, אומרים חז"ל, כדי שלא ידמו לו כותלי בית המקדש ככותלי ביתו. הוא כבר זורם, הוא מרגיש חופשי. זה כן בטח מכיר, כבר הייתי פה. הוא כבר לא מתרגש. כשאתה לא מתרגש זה גרוע. בבית אלוקים נהלך ברגש. אדם מגיע לכזה מקום, צריך להיות בהתרגשות, צריך להיות בהתפעמות, צריך לחוש. הגעתי למקום קדוש. אבל בן אדם שכבר התרגל, הוא כבר לא מתפעל, הוא כבר לא מתרגש, הוא התרגל. זה כבר רגיל אצלו, הוא כבר היה פה כמה פעמים. לפעמים אנחנו רואים את זה בבן אדם שנמצא עם אדם גדול. אנחנו שמגיעים לאדם הגדול, יש לנו התרגשות. אנחנו חשים רשפי קודש, לבוא להתברך מאיזה אדם גדול וצדיק. ואלה שנמצאים איתו באופן קבוע, כבר התרגל. וכיוון שהתרגל, כבר אותו רגש של קדושה לא עופף אותו. המשנה מסכת אבות אומרת, הווה שותה בצמא את דבריהם.
מה הפירוש שותה בצמא את דבריהם? באופן טבעי, כשבן אדם שומע איזשהו דבר חידוש, האוזן שלו נפתחות. איזה יופי, איזה רעיון נפלא, איזה חידוד, איזה... ממש גורם לך התרגשות. פעם השנייה שישמע את זה, גם יכול להיות שאתה התרגש... כן, אתה יודע, שמעתי את זה פעם. פעם שלישית, נו, זה ישן, כן, מה, לא שמעת את זה? לא, זה מוכר. למה? רגש, כהה עם הזמן. ההתרגשות, לאט לאט, יורדת. בהתחלה, יש התרגשות גדולה, לאחר מכן, כבר מוכר. בתורה אסור שזה יקרה. הווה שותה בצמא את דבריהם. את הדברים צריך לשתות בצמאון, כמו אדם שלא באו מים לפיו במשך שעות, במשך ימים. או, סוף סוף יש מים, בצמא. אל תגיד שמעתי, אל תגיד מוכר לי, אל תגיד ראיתי. גם אם אתה לומד שהלימוד יהיה בצמא, גם אם הדבר הזה כבר היית בו, כבר שמרת אותו, שזה יהיה בצמא. הגאון מווילנה העיד על עצמו דבר עוצמתי ביותר. הוא אמר שלגודל אהבת התורה שבו, הוא מסוגל ללמוד את אותה משנה כל החיים. שומעים? משנה אחת, ללמוד אותה, ולחזור עליה, ולחזור עליה. אנחנו אחרי פעמיים, טוב, די, נו, כבר הבנתי, בסדר, רעיון ברור, בוא נעבור הלאה, בוא נמשיך, בוא נתקדם. האדם תמיד אוהב דברים חדשים, אבל מי שיש בו אהבת תורה, שותה בצמא, שוב ושוב ושוב. ומה שהורס את הרגש, זה השגרה, זה ההרגל. מתרגלים שוב ושוב, כבר לא מתפעלים. אגב, זה מזכיר לי, את מה שכתוב בחז"ל, מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. מה הקשר? מה הקשר? וכי בגלל שהבן אדם לא מוכן לשמוע דברי תורה, אז השם אומר, אני מתעב תפילתך, לכאורה נראה שאין קשר בין השניים. אבל בואו נתבונן. מסיר אוזנו משמוע התורה. לפעמים אגב זה קורה לצערנו שרבים נכשלים בזה. הוא מגיע לתפילת מנחה ערבית, הרב החכם דורש בין מנחה לערבית, והוא כבר תופק על השולחן. כן, הגיעה השעה. היותר מתוחכמים אומרים לו, רבי חנניה כבר הגיע. כשהוא מתכוון לרמוז, תגיד כבר, רבי חנניה בן הקשה אומר, נגיד קדיש, נתחיל להתפלל ערבית, כבודו כבר יסיים. וזו בעיה מאוד לא פשוטה. מסיר אוזנו משמוע תורה. אתה כביכול אומר, לא רוצה לשמוע תורה. נשאל את הבן אדם הזה, למה? לא, תשמע, זה כבר מוכר. נו, מכיר את הסיפור הזה שהרם מספר. לא, זה כבר מוכר, הדבר הזה, שמענו אותו כבר מוכר. נו, תפילת ערבית. בא בן אדם להתפלל, מתחיל, ברוך אתה השם, אלוקינו אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי... מה הקדוש ברוך הוא? מה? ברוך אתה השם, אלוקי אברהם, מכיר, זה כבר מוכר, לא, לא, תעזוב, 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 לא, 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 לא רוצה לשמוע, מכיר את זה, כבר שמעתי את זה, מכיר את זה, לא, לא רוצה לשמוע. אתם שומעים? אתה אומר, ריבונו של עולם, החידושים שלך כבר מוכרים לי, לא רוצה לשמוע. הקדוש ברוך הוא אומר לך, גם התפילה שלך כבר מוכרת לי, לא רוצה לשמוע. מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. אדם צריך שתמיד יהיה לו חשק, תמיד יהיה לו הנאה מתוך דברי תורה. ואם אתה לא נהנה אצל זה, תלך לחכם אחר. לא חייב להיות אצל אותו אדם כל הזמן. לא כל אדם לומד מכל רב. אדם צריך לראות את מי שאצלו הוא נהנה, דבריו נעימים לאוזניו, שאצלו ילך, אצלו ישמע. אבל למאוס בדברי תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני מאס בתפילתך. ומה שהורס את האדם זה ההרגל. וההרגל גורם לנו שלא נתפעל מכלום. אם ניקח תינוק, נכלא אותו בבית חשוך, נוציא אותו שיראה אור שמש, ההתפעלות שלו תהיה ללא קץ. הוא לא יאמין למראה עיניו, הוא יהיה בהתרגשות אינסופית. למה אנחנו כבר לא מתרגשים? נו, כבר מוכר, נו באמת, יודע, בחוץ, יש אור שמש בבית, יש צל. אם היינו רואים מת מבצבץ מן האדמה, פתאום ככה שומעים איזה שהם נקישות מתחת למצבה, איתם רואים איזה ראש ככה מציץ מתוך המצבה השבורה, מציץ ככה מתחיל, מתנער ככה, מוריד את האבק, ופתאום קם אדם, הוא מתחיל ללכת. היינו מתעלפים. תחיית המתים. מה, אתה לא מאמין שיש... כן, אני מאמין, אני יודע, אני קראתי, אבל לראות את זה חי מול העיניים, פשוט להתעלף. רגע, רגע, מה אתה כל כך מתעלף? מה אתה כל כך מתפעל? תגיד, לא ראית אף פעם ביצה? ביצה. אתה שומע טוק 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 מבפנים, אתה רואה איזה מקור יוצא, ואתה רואה איזה אפרוח שקם, מתנער, מיישר את הכנפיים שלו,
ומתחיל ללכת. לא, תשמע, ביצה זה מוכר. אתה יכול להסביר למה זה יותר מוכר שמחביתת עין שלך יוצאת תרנגולת, יוצא אפרוח, זה מובן לך בהיגיון, ושמהקבר קם אדם זה לא מובן לך? מורי ורבותיי, שני הדברים לא מובנים, שלא נתבלבל, תחיית המתים זה נס. וכשאנחנו לוקחים ביצה שמסריחה קודם, כמו שכולנו יודעים, בשלב לקראת המצב שבו התפתח שם אפרוח, ופתאום אנחנו רואים חיים יוצאים מתוכה, צריכים להתעלף. אבל התרגלנו. מתחיית המתים לא התרגלנו, זה הכל. זה כל ההבדל. כשאתה מתרגל למשהו, כבר שום דבר לא גורם התפעלות. אם היינו רואים מן יורד מן השמיים, איזה התרגשות הייתה אופפת אותנו, לחם יורד מן השמיים, איזה אוכל שאתה רוצה, איזה טעמים שאתה רוצה, היינו מתפעלים. לחם יורד מן השמיים? איפה יש דברים כאלה? אבל תראו לעצמכם את בן דור המדבר, לא גדל במצרים, גדל רק בדור המדבר, ונגיד לצורך העניין שלא עברו דרך שום אומות מסביב, הוא יודע שלחם אמא מביאה ממה שיורד מהשמיים. והנה פתאום הוא מגיע, ורואה בן אדם לוקח חיטים, זורק לאדמה. ואז מתברר לו שבסופו של תהליך, מן החיטים הללו, יוצאת חיטה שגודלת, ואותה בסופו של דבר, תוכנים ועושים לחם. איזה התרגשות. לחם, ממה? מחיטה שנרכבה באדמה. מה אתה מתרגש? מה זאת אומרת? לחם זה בא משמיים. לחם יורד כמו שלג. פתאום אני רואה שלחם מהאדמה, מחיטה שנרכבה. מה ההבדל? הוא התרגל למן, אנחנו התרגלנו לחיטה שגדלה באדמה. זה יותר מפליא מזה? אני לא בטוח. מה שהתרגלנו לא מפעים, מה שלא התרגלנו מפעים. אם נראה מטוס טס לאחור, ברוורס, היינו מתפעלים. מה שהתפעל? מכונית, ראית נוסעת רוורס? מה, מטוס לא יכול לטוס רוורס? אם היו רוצים לבנות מטוס שטס ברוורס, הוא לא יכול לטוס ברוורס? נכון, יכול, אני מבין, טכנית זה אפשרי, אבל ראית דבר כזה פעם? לא ראית, אתה מתפעל. המציאות של האדם, שגם היא נראית הדברים הכי מדהימים, פעם ראשונה, פעם שנייה, אנחנו נתפעל. לאחר מכן, ההרגל, ישחק. וזה בכל דבר. כשעשינו את השיפוץ במטבח, באמבטיה, בסלון, איזו התרגשות הייתה? לראות הבית חדש, קרמיקה על כל הבית, לראות את המטבח החדש, לראות את האמבטיה. הפעם הראשונה שנכנסת להתקלח באמבטיה החדשה, התרגשת. כמה זמן זה תפס? לאחר מכן, אתה רואה מה יש לשכנים, ומתחיל לחשוב, כבר אנחנו צריכים לשדרג. ההרגל השוחק, אנחנו כבר לא מתפעלים. בן אדם קנה רכב, חדש, מהניילונים, איזה התרגשות. כמה הוא נזהר בו. כמה הוא נזהר, שלא יתלכלך, שלא תהיה שום שריטה. אמרנו. עבר זמן, והוא כבר לא מתפעל. כך היה בפלאפון שלך, וכך היה במערכת הסטריאופונית שקנית, וכך, בכל דבר ודבר שאנחנו עושים או קונים, ההתרגשות היא בהתחלה, וההרגל שוחק הכל. ולמעשה, זה לא כל כך נורא, אם היה מדובר רק בעניינים גשמיים. בכל אופן זה בעייתי, חשוב לי להדגיש, כי גם בעניינים גשמיים, זה מריץ אותנו במרוץ אינסופי. מה עוד לא שדרגת לדור ארבע? עוד לא שדרגת, יש כבר דור חמש. איפה אתה? אתה old fashion, הפלאפון שלך ישן. הרכב שלך כבר מקרטע, תתקדם. ההרגל נותן לנו הרגשה של חוסר עניין בישן. זה גרוע, וזה גרוע שבעתיים כשזה זולג גם למערכת הנישואין. וחז"ל אומרים לנו שהקדוש ברוך הוא נתן את המצווה הנפלאה ביותר, והיא מצוות הטהורה, כדי שתהיה חביבה על בעלה כיום כניסתה לחופה. חז"ל אומרים, בוא תראה איך הריבונו של עולם דואג לך שלא תשחק. איך הריבונו של עולם דואג לך שתמשיך להיענות ממה שהעולם נותן לך, ממה שהקדוש ברוך הוא מעניק לך. הקדוש ברוך הוא אומר, הנאות זה דבר טוב. אבל מי שיוכל כל היום סוכריות, כבר לא יענה מזה. ילד שיקבל סוכריה פעם בשבוע, יש לו התרגשות. לחשוב שאני אקח מכל העולם, ואמשיך אחרי זה עוד להנות, זה טעות. אתה רוצה באמת להנות, אתה
תעצור את עצמך, תגביל את עצמך. ההרגל שוחק הכל. ואז רואה אנשים שמבלי נדעף אף, התגרשנו. מה קרה? לא מוצאים עניין זה בזה. אתם מבינים? איך מגיעים לכזה מצב? איך מגיעים לכזאת שחיקה? כי לא עשית שום פעולה לחדש את הקשר. לא עשית שום פעולה כדי ליצור משהו שיוציא אותי מתרדמת ההרגל. וכשמדובר בעבודת השם, זה גרוע שבעתיים. בן אדם עומד להתפלל באופן מונוטוני, קבוע, באותה נקודה, באותה משבצת בבית הכנסת, עם אותם תנועות, עם אותם משתחוויות, עם אותו עושה שלום, ומרגיש שהוא בא, דפק כרטיס והלך. לא שם לב מה הוא אומר, לא שם לב מה הוא מוציא מהפה, עומד בתפילה ואומר עושה שלום, אחרי זה מסתכל ימינה, שמאלה, שלום עליכם, עושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, כמו זה אחד שירד מהמטוס, אומר שלום לכולם, הוא עכשיו באמת ירד מאיזה ריחוף, מי יודע איפה היה, וכעת הוא מתקרקע שוב. איך? למה זה קורה לנו? ההרגל. ההרגל שוחק. ושנבין שזה לא רק לנו, זה קורה גם לאנשים גדולים. הגמרא מביאה, הגמרא בירושלמי, מסכת ברכות, אמר רבי מתניה, מחזיק אני טובה לראשי, שכאשר הוא מגיע למודים, הוא קורע מעצמו. שומעים? על הטייס האוטומטי הוא שם. אוטומטית, מגיע למודים, אוטומטית הוא קורע. אני לא שמתי לב פה אני נמצא, לא יודע באיזה ברכה אני נמצא, לא. יש בן אדם מגיע לבוני ירושלים בתפילה, הוא ממשיך בברכת המזון. הקל עד, אבינו מלכנו. יש כאלה זה קורה להם הפוך. איך זה? א', לא מתפללים מתוך סידור, אבל בעיה שנייה, לא שמים איפה, לא שם לב איפה הוא נמצא. לא שם לב שהוא עומד לפני מלך מלכי המלכים. לא שם לב שהוא עכשיו נמצא במעמד מרומם, שבו הוא יכול לבקש מהאינסוף את כל מה שירצה. הוא יתרגש אולי בשלב מסוים, אבל זה עבר. ההרגל שוחק הכל. וזו באמת צרה צרורה שמונעת מהאדם חדשנות בעבודת השם, מונעת מהאדם התרגשות, מונעת מהאדם להוסיף עוד נדבך על הקומה הרוחנית שלו. הוא נכנס למציאות שוחקת, רוטינית, קבועה, שבסופו של דבר לא רק שלא מרוממת אותו, אלא גם מורידה אותו. כי כשאנחנו עושים דברים בצורה רוטינית קבועה מבלי לשים לב אליהם, בשלב מסוים זה כבר הופך להיות מצוות אנשים מלומדה, ואנו אפילו לא שמים לב מה אנחנו עושים. עושים את הדברים מתוך רגל, מבלי מחשבה, מבלי התבוננות, וזה חבל. וזה חבל כי דומה הדבר לאדם שיכל לקבל על כל מצווה שהוא עושה צ'ק של מיליון דולר, והוא מסתפק בצ'ק של 50 שקלים. כי ההבדל בין מצווה עם כוונה, עם התעוררות, עם מחשבה, לבין מצווה, כמו שתיארתי קודם, ככה במין איזשהו רצון להתפטר, ככה מתוך איזשהו הרגל, ההבדל הוא עצום. 50 שקלים ומיליון דולר זה עדיין סכום די קרוב מבחינה יחסית, לעומת ההבדל בין בן אדם שמקיים מצווה עם התפעלות, עם התרגשות, לבין אדם שמקיים את המצווה כך מתוך הרגל. פעם סופר על אחד מגדולי האדמו"רים, כדומני זה היה אדמו"ר מקוצק, שהוא עבר עם העגלה שלו על גבי נהר קפוא. באירופה, בחורף, הנהרות קופאים, ועוברים, נוסעים על גבי הנהר הקפוא, חוצים את הנהר, לא צריך גשר, חוצים את הנהר, אחרי שהוא קפה, מספיק יציב וחזק. לפעמים זה כבר לקראת האפשרה, ואז גם יוכלו לקרות אסונות. והוא פעם נסע ככה לגבי הנהר הקפוא, והוא ראה שהיו גויים נוצרים שחקקו צלב על גבי השלג, על גבי הקרח. צלב גדול, חקקו אותו בקרח. הוא אמר, איי, כמה מוסר לומדים מזה? כמה מוסר לומדים מזה? הוא אמר, תראו, הרי מים, נהר, זה מקור טהרה. אדם תמה, נכנס לתוך המים, יוצא טהור. מים זה מקווה, זה מקור טהרה. מתי? כשהם חמימים, כשהם בתנועה, כשהם דינמיים. לעומת זאת, כאשר המים האלה קפואים, קרח, עבודה זרה אתה יכול לחקוק בהם. צלב, עבודה זרה אתה יכול לחקוק בהם. כמה מוסר הוא אמר נלמד מזה. כשבן אדם עובד את השם מתוך התלהבות, מתוך חמימות, מתוך התעוררות, כמה נפלא. טהרה וקדושה. וכשבן אדם מתוך כיפאון, מתוך קור, לא שם לב למה שהוא אומר, עושה את הדברים כמצוות אנשים מלומדה,
גם צלב אפשר לחקוק על זה. הקרירות הזאת, כמה מרחקת את האדם מעבודת השם. חז"ל אומרים על התפילה, קרום זולות לבני אדם, דברים העומדים ברומו של עולם, זולות, אנשים מזלזלים בהם. למה מזלזלים? לא כי אנחנו אנשים רעים. לא כי אנשים, כי אנחנו אנשים שמזלזלים בדברים שבקדושה. לא. כי פשוט התרגלנו. כי פשוט התרגלנו. מסופר על רב אריה לוין, הצדיק הירושלמי המפורסם שכולכם ודאי שמעתם עליו, רבם של אסירי המחתרות, חמים של הרב אלישיב, זכר צדיק, זכר צדיקים לברכה. מסופר עליו שפעם הזמינו אותו לדבר לפני תלמידים שעומדים לפני בר מצווה. בית ספר ממלכתי, גימנסיה, הרצליה, תלמידים שעמדו לפני בר מצווה, הזמינו את רב אריה לוין, שכבר היה מותג רבם של האסירים, שיספר להם קצת לקראת מה הם הולכים. והוא אמר להם, אני רוצה לספר לכם סיפור. סיפור על המפגש האחרון שהיה לי עם הרוגי הגרדום. הנידונים אלה שהיו בכלא עכו ונידונו לעלות על הגרדום. היו שם שניים, ברזני ופיינשטיין, ואני ליוויתי אותם. חיזקתי אותם באמונה בהשם, חיזקתי אותם בקיום מצוות, הייתי מביא להם תפילין כדי שהם יניחו. ויום קודם הגיע השלב שבו הם היו אמורים להיות נידונים למוות, גזרו עליהם גזר דין מוות. יום קודם הייתי אצלהם, ובאתי והנחתי להם תפילין. הפעם האחרונה בחייהם. הם התרגשו אדמעות, הם בכו בכי נורא, שזה הפעם האחרונה שהם מניחים תפילין בחייהם. הם לא יכלו להיפרד מהתפילין, הם היו צריכים להוריד את התפילין, והם ככה בקושי מנשקים אותם, ועוד רגע רוצים להיות עם התפילין, והצמידו אותם ללב ובכו בלי הפסקה. ואז פנה רב אריה לוין ואמר לתלמידים, רק בפעם האחרונה שמניחים תפילין צריך כך לבכות ולהתרגש? רק אדם שנשאר בדקות האחרונות שלו להניח תפילין צריך כך לבכות ולהתרגש? למה אדם לא מתרגש כך בכל הנחת תפילין? אני זוכה את שם השם לשים עליי ארבע פרשיות שבהם חקוק שמו של הקדוש ברוך הוא. כמה קשר עם הריבונו של עולם, כמה שפע של קדושה אנחנו מקבלים על ידי התפילין. למה לא להתרגש בכל יום שאנחנו מניחים תפילין? על הקדושה העצומה בכל רמה חברים ושסגידים שאנחנו זוכים בכל יום בהנחת התפילין. למה רק נער בר מצווה שמניח תפילין בפעם הראשונה? אתה רואה את ההתלהבות, את ההתרגשות. אבל אחרי מספר פעמים הוא כבר חושב ומסתכל בשעון מתי מורידים את התפילין. הוא אמר להם, צריכים לדאוג שהרגש הזה לא יכבה. צריכים לדאוג שיהיה בנו את מה שחז"ל אומרים, לעולם יהיו בעיניך כחדשים. אומר דוד המלך, אני נכנס לבית המקדש לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. לפעמים אדם שקבוע בהיכלו של הריבונו של עולם, קבוע בבית המקדש, קבוע בבית הכנסת, לפעמים נוטה לזלזל, מדבר דברים בטלים, לפעמים אולי קצת צוחק, קצת מתבדח. זה בית כנסת, לפעמים תוך כדי התפילה, כן, הוא רגיל, זה כבר כמו הבית שלו, וזה גרוע. אומר דוד, אני נכנס לבית המקדש לבקר בהיכלו, כמו אדם שנכנס לביקור באיזשהו מקום נפלא, באיזשהו מקום שהוא מתפעל מכל מה שהוא רואה, אוחזת אותו, אופפת אותו קדושה. אומר דוד, אני בא כמבקר, כמו אדם שבא רק לביקור. כאדם כזה, ודאי שכל התייחסות שלי למקום הוא ברטט של קדושה, ולא מתוך הרגל, ולא מתוך מציאות שבה אני חש זלזול למקום של קדושה. מה צריך לעשות אם כך? צריך האדם לעורר את עצמו. איך מעוררים את עצמנו? לצורך זה יש ספרים שנתחברו על המצוות, על מצוות תפילין, על מצוות תפילה, על מצוות קדושת ומורה מקדש, בית כנסת, שזה הבית מקדש מעט שיש לנו היום, וכך על כל מצווה ומצווה. ספרים שעוסקים בענייני זוגיות, איך באמת אנחנו מחדשים את הקשר בינינו, איך לא נותנים לקשר הזה לדעוך. רק על ידי שמדם לומד את הדברים, הוא מגיע על ידי זה להתעוררות. רק על ידי זה הוא מחדש את הקשר עם הריבונו של עולם. הוא מבין מה הוא מוציא מהפה. הוא מבין לפני מי הוא עומד כשהוא מתפלל. ולפעמים לא צריך הרבה. כל תפילה תתפוס איזה ברכה. ובברכה הזאת תכוון כמו שצריך. תגיד לעצמך,
אני בסלח לנו הפעם מכוון, סלח לנו אבינו כי חטאנו, ובאמת מעומק הלב, מבקש ריבונו של עולם, אני עשיתי טעויות בחיים, אני מתחרט עליהם, אני מצטער, ריבונו של עולם תסלח לי על מה שטעיתי. תתפוס ברכה אחת, תכוון בה. לפעמים לא צריך לתפוס הרבה, משהו שקצת יעורר אותנו, יוציא אותנו מן השגרה. מסופר על האדמור מסתמר, שפעם הוא היה בחתונה, הוא היה שם בדחן, שם מקובל אצל החסידים, שהבדחן עושה חיקויים ונותן, מספר קצת בדיחות, לשמח את החתן והקלה. ואז הוא פנה לאדמור וביקש ממנו, האם הרב מרשה לי קצת לחכות את הרב, לשמח את החתן והקלה, קצת איך שהרב מתפלל, למה לא? בשמחה, על ידי זה ישמחו החתן והקלה. טוב, והוא התחיל לחכות את האדמור, ואיך שהאדמור מתפלל, וככה עם הידיים, ואיך עם הראש, בשלב מסוים הוא פותח את העיניים, והוא רואה שהאדמור בוכה, זולגת לו דמעה, בזווית עינו. הוא נבהל, פגעתי באדמור, פגעתי ברב. ביישתי אותו. הוא ניגש אליו מיד וביקש סליחה, אבל כבוד הרב הרשה לי, אומר לו, לא, לא, אתה תמשיך. אומר לו, אתה תמשיך. אומר לו, חס ושלום, אני לא נפגעתי. שואל לו, אז למה הרב בוכה? אומר לו, אדמור, כי אני חושב לעצמי, אני רואה איך אתה מחכה אותי כל כך טוב, וזה בסך הכל חיקוי. ואני שואל את עצמי, אולי גם אתה בעצמך רק חיקוי? אולי כל התנועות האלה שהוא מראה, מה שאתה עושה, אולי זה כבר מתוך הרגל? אולי זה לא באמת כמשהו היוצא מתוך הלב, איזו תפילה בוקעת מבפנים, אלא התרגלת לעשות את התנועות האלה, ומתוך זה אתה כך גם מתפלל. כמה מוסר יש בזה? קודם כל לראות אדם גדול, ואדם גדל רק בזכות ביקורת עצמית. הוא רואה מישהו מחכה אותו, הוא אומר, מה אני יכול ללמוד מזה? הוא לא אומר לעצמו, שיתבייש לו, איך הוא מחכה אותי. הוא שואל את עצמו, אולי אני גם סתם חיקוי. אולי גם מה שאני עושה זה לא באמת מעומק הלב. ולהתבונן שיכול להיות מאוד שבן אדם פועל פעולות שבתחילתם היה באמת כוונה. בתחילתם היה באמת רצון כן ואמיתי. אבל בשלב מסוים זה הפך להיות חיקוי של עצמו. בשלב מסוים זה איזושהי צורה שבה בן אדם התרגל, ובהרגל הזה ככה הוא פועל, ככה הוא עושה, ככה הוא מתנהג, מבלי לשים לב, מבלי לחשוב, מבלי להתבונן על מה שהוא עושה. מסופר על החפץ חיים, שבשבת הראשונה שברדין יהודי חילל שבת ונסע, היה לו מזה צער גדול. הוא ראה את הדבר הזה, והוא ראה חילול שבת, וכל כך ציער אותו שהוא ראה חילול שבת, שהוא פשוט התחיל לבכות. ישב ובכה שעה ארוכה. טוב, חלפה שבת. יום ראשון, יום שני, הגיעה שבת נוספת. ועוד פעם, החפץ חיים ראה שוב חילול שבת. והפעם הוא בכה, והרבה יותר. ומקורביו קצת התפלאו, רבי, הרי כבר ראית את זה שבוע שעבר, וכבר שבוע שעבר הרב בכה שעה ארוכה, ועכשיו אנחנו רואים שהרב בוכה יותר וממען להינחם, ומה קרה? אז נכון, זה מצער לראות חילול שבת, אבל מה קרה? אמר להם החפץ חיים, שבת שעברה ראיתי, וכל כך כאב לי הלב לראות יהודי מחלל שבת, יהודי עושה כזה, שורף את השבת, כל כך כאב לי הלב, ולא אכלתי להירגע. השבת ראיתי את זה שוב, ואז שמתי לב שאני כבר פחות מתפעל, אני כבר פחות מתרגש, הלב כבר פחות כואב לי. אמרתי, אוי ואבוי, הראייה שראיתי, התרגלתי אליה, וחילול שבת כבר לא משפיע עליי. מחילול שבת אני כבר לא מתרגש. זאת אומרת שמשהו אצלי בלב הצטנן ביחס לשבת. אני כבר לא מתרגש לראות חילול שבת. נו, נכון, אז יש שומרים שבת ויש מחללים שבת. זאת אומרת שמשהו אצל החפץ חיים קצת התקרר. הוא אמר להם, על זה בכיתי. על זה בכיתי, על הקירור שלי, על הירידה שלי, שאני לעצמי כבר לא מתפעל מחילול שבת, אני לעצמי כבר לא כואב על חילול השבת, כי נכון, ראיתי שיש אנשים שמחללים שבת, ובסדר, כבר הורגלנו לזה. כמה זה נורא, שבן אדם מתרגל לחיות בתוך מדמנה, שבן אדם מתרגל לחיות במקום שבו הוא מתקרר. סיפר רב שולם שבדרון, שפעם הוא עבר ברחוב, אומר, הרחתי ריח נורא והיום, פשוט מחנק, ועברתי, ראיתי שיש שם איזה ביוב, ממש ביוב ענק שמטפלים בו,
הבנתי מהו מקור הריח. אבל ראיתי אנשים מתגודדים, ועברתי, ואני פתאום מזהה שני אנשים יושבים בתוך הביוב, בהפסקת צהריים, אוכלים סנדוויץ'. אני אחרי שסתמתי את האף, לא יכלתי לנשום. והם, בתוך הביוב, אוכלים סנדוויץ' בהפסקת צהריים. ואז הבנתי שאתה יכול להיות בתוך הביוב ולהתרגל. כמה ההרגל הוא הרסני, כמה ההרגל שוחק, כמה ההרגל מקלקל. כבר לא מתפעל. כבר לא מתפעל, נכון, מסריע, אתה מתרגש מזה. לא, אני כבר רגיל, זה כבר, זה התפקיד, זה העבודה שלי. כבר לא מתפעל. אומר רב שלום שבדרון, כמה מוסר למדתי מזה. אדם יכול לדרדר את עצמו, להביא את עצמו אל מחוזות נוראים ואיומים. הוא לא מתפעל, הוא כבר התרגל. הוא כבר התרגל, זה לא משפיע עליו, זה לא מזיז לו מאומה. כמה אדם צריך לדעת לעצור את עצמו, כמה אדם צריך לחזק את עצמו. אם אהרון נזקק להתראה, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, לא נכנסים לקודש הקודשים תמיד, אתה תתרגל, כבר לא תהיה לך את ההתפעלות המספקת. כמה אנחנו צריכים לעורר את עצמנו, שיהיה לנו התלהבות בתפילה, התלהבות בעבודת השם, חידוש הזוגיות בינינו, כדי שעל ידי זה הפעולה הרוטינית הקבועה לא תשחק אותנו, לא תשחק את עבודת השם, לא תשחק את חיי הנישואין, לא תשחק את העבודה שלנו, שתמיד יהיה לנו התחדשות, ותמיד בעינינו יהיו כחדשים. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה, והמשך צפייה מהנה.